היי, דם. למה אתה לא עונה לי? השארתי לך 200 פעם, השארתי לך הודעות. כן, אני יודע. אני עשיתי טעות. איומה, אוקיי? הקינה הטריפה אותי, והכוח שאבא שלי נתן לי לידיים, אני פשוט ניצלתי אותו בצורה הכי לא טובה בעולם. תקשיב, אני אוהבת אותך. סלומן הוא שלך. הוא רק שלך, אף אחד לא יכול לגעת בו, ואני הולכת לדאוג לזה, שזה לא יקרה יותר. אני מבין מה את אומרת. פיתרתי את רוי. אני רוצה שתחזור מחר למשרד. או, אתה יודע, מתי שנוח לך. אני רוצה שאתה תוכל לשים את העונה הזאת כמו שצריך, בלי הכאב ראש הפולני שאני יכולה לעשות לך. ואחר כך אנחנו פשוט נתחתן כמו שרצינו. אני אוהבת אותך. אדם, אתה הבן אדם הכי יקר לי בעולם. לא יודע מה להגיד. אתה יכול להתחיל ב... אני אוהב אותך, התגעגעתי אליך גם. אני לא יכול לעשות זה יותר. מה? רוצה שניפרד.